אבל נתחיל מהסוף, הנה תזכורת למה שהיה אמש בפתח תקווה. כך יעשה לאדם חרדי שיעז לבקר את המפגינים. הנה מה שכותב בתגובה לדברים האלה אייבי בנימין, אחד ממובילי המחאה, האיש שלנו בדקות הקרובות, חמור מאוד, לא מייצג ולא דרכנו. מתבייש במפגין שעז לדבר כך לאדם דתי, אנחנו מגנים זאת בכל תוקף, אל תנסו להסיק מאומה על קוריוז חריג כל כך. חריג, קוריוז, תסגרו את התגובה הזו, וגם את התמונה הבאה שלקוחה מעמוד הפייסבוק של אייבי בנימין, עוד נשוב אל התמונה הזו בהמשך. אבל עכשיו הכירות עם האיש, אייבי בנימין, דמות מוכרת במפלגת העבודה, פעמיים התמודד על תפקיד מזכ"ל המפלגה בפריימריז, ב-40 השבועות האחרונים הוא בפתח תקווה, מוביל את המחאה נגד היועץ המשפטי לממשלה, הנה הוא, מנדלבליט גונב ספרים, כן, היועץ המשפטי לממשלה הוא כנראה גם גנב, אבל חכו, אנחנו רק בהקדמה, ביום חמישי האחרון, מיד עם ההחלטה שאפשרה את קיום ההפגנה אמש, ביקש אייבי בנימין לבשר על כך לאומה, וכבר אז חשף את התוכנית שנועדה להפר את החלטת בגץ, כפי שקרה אמש. 7 כיכרות מטורפים, שאנחנו נתפזר ונטריל את פתח תקווה, עד שיתחננו שנחזור לכיכר גורן. מה אתם אומרים? ביטן, מה שלומך? אלן, רצית להוציא אותנו? אתה יודע, יש, לא נעים, אבל אתה יודע, לפעמים כשיש מחלה, אז אתה צריך לראות שאין גרורות מסביב. אז הנה הגרורות, אנחנו עכשיו מתפשטים. תודה רבה לבגץ, תודה רבה לביטן. גרורות? מחלה? מה היו אומרים המפגינים בפתח תקווה אם ההבחנה הזו עליהם היה מספק אותה מישהו אחר ולא הדוקטור בנימין? חומר למחשבה. אתר מידע חושף הודעה קולית ששלח אייבי בנימין בשבוע שעבר לשפי פז, מנהיגת מחאת תושבי דרום תל אביב. בנימין קרא על הכוונה של התושבים להפגין מול ביתה של נשיאת בית המשפט העליון בירושלים, במחאה על ההשתאות במתן פסק הדין בעניין המסתננים. ותקשיבו מה אומר מי שמוצג בתקשורת כאביר הדמוקרטיה וחופש המחאה. אם תתפשט השמועה בבית המשפט העליון שעכשיו מתחילים מול הנשיאת בית המשפט, אז זה סיגמנט גרוע, זה בגידו מה, אם אנחנו נאשר מול ויינשטיין, מחר יבואו אלינו. לכן מה שאני מציע זה שכן תפגיני מולה, אבל תארגני את ההפגנה שבוע הבא ותבקשי מגלובס להסיר את הכתבה הזאת, שלא יהיה נזק ל... שיהיה לנו כבר פסק דין שמותר להפגין, ואז את יכולה להפגין ואפילו להתבסס על פסק הדין שלנו. כרגע את מעוררת אנטיגוניזם. כרגע את מעוררת אנטיגוניזם. תפגינו אחר כך. אבל זה היה לפני שבגץ אישר לאייבי בנימין וחבריו להפגין בפתח תקווה, כי שימו לב מה הוא כותב יומיים אחרי. היועמ"ש הוא זרוע של הרשות המבצעת. אני נגד הפגנות מול רשות שופטת. האם גם אייבי בנימין הוא הזרוע המבצעת של גורם כלשהו? אולי של מפלגת העבודה שבנימין התמודד פעמיים על תפקיד המזכ"ל שלה? הנה, חודש ינואר השנה אייבי בתשדיר בחירות. שימו לב איך אפילו בדברים הבסיסיים אין למפלגה מיקוד בשאלות הכי בסיסיות. מה היא מייצגת? את מי היא מייצגת? ואיך היא מתמודדת עם אלקטורט שאיננו אצלה? אז איך מתמודדת מפלגת העבודה עם אלקטורט בוחרים שאינם אצלה? אייבי שואל ואייבי גם עונה במפגש עם חברים ממפלגת העבודה בתיעוד הזה שנחשף בחודש שעבר באתר 0404. רבותיי, רוצים להפיל את ביבי? יהיה קשה להפיל אותו בבחירות. אין לנו רוסי, אין לנו רוסי דגל, אין לנו את המזרחים, אין לנו את הפריפריה. אנחנו בצרות, אנחנו דמוגרפית בבעיה. רוצים להפיל אותו? בוא נפיל אותו דרך השחיתות. אני מבקש ממכם, מתחנן בפניכם, תהיו חיילים בכבוד הזה להפיל את שלטון נתניהו הארור. בכבוד הזה להפיל את שלטון נתניהו הארור. מה זה ארור? תמונות כאלה של נתניהו מאחורי הסורגים הם דבר של מה בכך בעמודי הפייסבוק של אייבי בנימין וחבריו. כבר ראינו אותם כאן זועקים נתניהו למעשיהו. זהו? רק למעשיהו? אתם בטוחים שאייבי בנימין יסתפק בזה?
תחשבו על זה שוב בזמן שאתם רואים את התמונה הבאה של אייבי בנימין לפני כמה ימים לעמוד הפייסבוק שלו. הנה התמונה, יום הדין קרב. אז מאיפה ההשראה לתמונה הזו שמשתמש במנהיג המחאה מפתח תקווה והאיש שיושיע את מפלגת העבודה? התמונה הזו מוכרת לכם? לנו היא מוכרת מאוד. הנה התמונה המקורית, היא צולמה בבית המשפט בנירנברג שבגרמניה ב-1946. משפטי נירנברג. האיש הזה הוא הרמן גרינג, סגנו של היטלר ויורשו, הוא הפושע הנאצי הבכיר ביותר שנתפס בחיים עד שהצליח להתאבד בכלא. מפתח תקווה בקו ישיר לנירנברג, מקום משפטם של הפושעים הנאצים הגדולים. זה בעמוד הפייסבוק של מנהיג המחאה הספונטנית והדמוקרטית. אייבי בנימין לא ידע, לא זיהה, את מעט התמימות שעוד נותרה בנו נשמור למקרים אחרים. עכשיו זה הזמן של כל הפוליטיקאים והשותפים למחאה הזו לגלגל יפה עיניים, אולי שוב לומר לנו שאסור להשיא כלום מקוריוז חריג. ראש ממשלה כפושע נאצי. היהודי יגזוז את הזקן ויוריד את השטיח שיש לו על הראש. זה לא נירנברג, זה פתח תקווה, 2017.